Lilach umalach tu bishvat ketva Rike Zaken. קרן שמש בחלון הציצה, לילך במיטתה הקיצה. חיכה ונמתחה, נמתחה וחיכה, לילך היום מאוד שמחה. היום יום הולדת, לא לה, לילן. היום יום הולדת לעצים אשר בגן. וכולנו נצא לרקוד, נצא לנטיעות, נשיר לאילנות. תחת השמש הגדולה, היום לילך נוטעת, אילן משלה. ותפילה לה, ללילך, שבעץ שלה יגור המלאך. שיהיה לה עץ מבורך. ותפילה שיהיה לה אילן גזע נפלא. שורשים חזקים באדמה, שיצמיח ענפים ועליהם עלים ופרחים אדומים. ויהיו לאילן זרועות מחבקות, ובבוא היום יניב הוא פירות. וכולנו נצא לרקוד, נצא לנטיעות, נשיר לאילנות.